כן זהו האיש, לחם חביתה בנתניה, גיבורי ישראל, 24. יואו חברים, גוד מורנינג, בוקר אור לכולם, אני מקווה שעובר עליכם יום קטלני, קטלני בהחלט, קטלני ביותר, כי ככה זה אמור להיות. אני חזרתי עכשיו אחרי אימון וסיימתי את האימון, קפצתי ישירות, עשיתי קנייה קטנה, קניתי בעיקר חסה, גזר וחזה אוף וגם סלמון למחר שיהיה לנו בכיף. בואו נדבר רגע על יוקר המחיה חברים. כל הקנייה הקטנטונת הזאת, למרות שיש שם הרבה יוגורטים, הבאתי איזה 15 יוגורטים בערך, 14, בדיוק 14 יוגורטים, כל יוגורט עולה 6.5, קיצוני בהחלט, רק על היוגורטים שילמתי איזה 100 שקל. כל הקנייה הקטנטנה הזאת יצא לי 400 שקל. וואלה, וואלה זה יקר, יוקר המחיה. אבל אני לא מהאנשים שמתלוננים, האמת. אם תצאו לרחובות, אתם תראו את כל האנשים האומללים, לדעתי. באמת אני חושב שהם אומללים. בעצם העובדה שהם מבזבזים את הזמן שלהם על הפגנות מיותרות שהם לא באמת יביאו לתועלת כלשהי. לא הייתה הפגנה כלשהי שגרמה למשהו באמת לקרות. או במקרה שלנו להתבטל, הרפורמה וכל הבולשיט הזה. אני לא נכנס לפוליטיקה, זה הדבר האחרון שמעניין אותי. אבל כמו שאתם רואים, חצי מהמדינה שלנו מתעסקת בבולשיט הזה. לצערי, כן? לצערי, באמת לצערי. כן, יוקר המחיה. כן, אין לנו כסף. שובר לנו את החיים כל הנושא הזה. אבל אני לא חושב שאני צריך להתעמק בזה ולבזבז על זה את הזמן שלי. אני יכול לחשוב על 10 דרכים שונות על איך לעשות כסף. שזה משהו שאנשים לא עושים. ואני לא מבין למה, באמת שאני לא מבין למה היום כל המשאבים בעולם פתוחים לפנינו, אנחנו פשוט צריכים לקחת ולהשתמש בהם. That's all, simple. זה בסדר גמור לחיות חיים שלמים שאנשים אחרים לא מבינים. לא משנה מה אתם עושים בחיים, תמיד יהיו הייטרים בחיים האלה. תמיד, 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 תמיד יהיו הייטרים. אבל זה לא מזיז לנו את הביצה, כי אנחנו מתמקדים בטוב, אנחנו מתמקדים באנשים ש... כן רוצים לראות, כן רוצים לשמוע, כן רוצים לדעת, כן רוצים להשכיל, כן רוצים להבין וכן רוצים לגדול. אלה האנשים החשובים שאנחנו צריכים להתמקד בהם. זה בסדר גמור שלא מבינים אתכם. זה אמור להיות ככה. אתם בכיוון מדהים, אתם בכיוון הנכון. ברגע שכולם יאהבו אתכם, תדעו שיש פה משהו לא בסדר. זה הדבר הכי גרוע בעולם. אל תשאפו לשם אף פעם. אתם לא צריכים שכולם יאהבו אתכם. אבל אני אוהב אתכם חברים. Keep going, תמשיכו לחלום ולחייך לעולם. ולפזר את אהבתכם בכל פאקינג פינה. זה הזמן להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, ולהגיב למטה בתגובות שסיימתם. Peace and love.